זו שכונת חמד, השכונה הקטרית בח'אן יונס אחרי 9 ימים של לחימה. לכאורה עוד פעילות בכל הכוח נגד מחבלי חמאס, אלא שעדויות של מפקדים ולוחמים שלוחמים שם גם ברגעים אלה חושפים תמונה אחרת לגמרי. הם מספרים שקיבלו פקודות מיוחדות ללחימה בשכונה הקטרית, שלדבריהם סיכנו את חייהם. הפקודה הייתה הזויה, וזה בלשון המעטה, כדי שלא לעצבן את הקטרים, סיכנו חיילים במודע. התחושה שלהם הייתה שהם ממש הופקרו. זאת אומרת, הם הרגישו שהפעולות שהם עושים השתנה באופן משמעותי משאר הפעולות שהם עשו ברצועת קו, בהבנה שהכל זה עניין מדיני. לא הסבירו להם במדויק למה. פשוט אמרו להם שההנחיה היא לא לבצע ירי מחוץ לבניין, הירי יכול להתבצע רק בתוך הבניין. נחזור אחורה, חודש פברואר 2017, אסמאעיל הנייה חונך את השכונה החדשה, פרויקט העיר חמד. מתנה מהמדינה שמממנת במשך שנים את הטרור של חמאס. וזה הסיפור הגדול. צהל פועל בח'אן יונס כבר 3.5 חודשים, אבל נמנע עד לאחרונה מלהיכנס לשכונה הקטרית. עכשיו הלוחמים מספרים לנו שבישראל חששו להרגיז את הקטרים, ולכן כל תורת הלחימה השתנתה. הפקודה הייתה חד משמעית. שימו לב למה שמספרים הלוחמים: אין תקיפה מקדימה של חיל האוויר על המבנים, לא יורים מבחוץ בכלל על המטרות לפני הכנסת כוחות חי"ר, אין אישור לירי טנקים והכנסת דחפורים, הכניסה לבתים רק דרך הדלת, אסור לפתוח פתחים נוספים, למרות העובדה שהכניסות לבתים עלולות להיות ממולכדות, ובתוך הבתים ירי סלקטיבי בלבד. הם נכנסו באופן לא גלוי יחסית, ללא ריכוך חיל אוויר ושריון, שההנחיה היא לעבור בניין בניין באזור ה-50 בניינים ולסרוק כל דירה, שההנחיה היא לבצע כמה שפחות ירי, לבצע פריצות לוחמות. לטענת המפקדים הבכירים בשטח, לא אושרו להם מטרות קרב ליד המבנים שאליהם פרצו, מבנים שמהם נשקפת סכנה אמיתית לחייהם. המגדים והמחתים צעקו את זה למעלה עד לשכת אלוף הפיקוד והרמטכ"ל, ועדיין לא אושרו לנו מטרות קרב לחיל האוויר לפני כניסה לשכונה. לוחם אחר מספר לנו, הדגש היה לא לבצע ירי אם לא חייבים, אין לזרוק רימונים ואין פריצה חמה, כלבי עוקץ זורקים לפניהם, אבל לא לכל הכוחות במבנה הוצמד לוחם עם כלב, וביקשו מאיתנו לשמור על סדר וניקיון במהלך השהייה, סיכנו את החיים שלנו רק כדי לא לפגוע במבנה של הקטרים. הלוחמים מדגישים, צריך להבין, בבניינים האלה לא גרים אזרחים תמימים, מאות מחבלים ברחו לשם ומנהלים איתנו לחימה. יבוא חווינו את אחד השבועות העצימים ביותר בלחימה שלנו מתחילת התמרון בשכונת חמד. בשכונה הזו בוצעו למעלה מ-160 תקיפות אוויריות, בצמידות ושותפות מלאה עם חיל האוויר, במרחב צפוף ובנוי. שיטת הלחימה של צמידות היבשה וחיל האוויר היא בהיקף שלא נראה כמותו, בעוצמתו ובאופיו. לדברי אחד המפקדים, הכל השתנה רק אחרי אירוע רב נפגעים. כוח של צהל נכנס לבניין רב קומות בשכונה, בקומה העליונה ערבו ללוחמים כמה מחבלים, ולאחר שהכוח נכנס לבניין, המחבלים ירו עליהם RPG והפעילו עליהם מטען חבלה שהונח שם מראש. בפעם הראשונה בעזה היית חודש וחצי. צלצלת ואמרת שמחר אתה מגיע. אמרתי יאללה, מחר נעשן יחד סיגריה ניצחון. כי תמיד כשהיית מגיע היינו מעשנים יחד סיגריה, וקוראים לה סיגריה ניצחון. כל בלילה הסתכלתי לשמיים והדלקתי סיגריה של הפסד מוחלט. הפקודה ההזויה, כפי שהגדירו אותה הלוחמים והמפקדים בשטח, בוטלה. חיל האוויר חזר לתקוף מן האוויר, וגם הטנקים והדחפורים חזרו לתאר את השטח לפני כניסה לכל בניין שהיווה סכנה. הלוחמים נלחמו בתחושה שבמשך 3 ימים סיכנו את חייהם רק כדי שלא להרגיז את הקטרים.
מדובר צהל נמסר בתגובה, בניגוד לטענות העולות בכתבה, לא חל שינוי בהנחיות ובמדיניות התקיפה. שמירה על ביטחון כוחותינו מהווה שיקול ראשון בשיטת הפעולה, והכוחות הלוחמים מקבלים את כלל האמצעים ויכולות האש לטובת המשימה. הפעולה במרחב חמד בוצעה בשיטה מבצעית שונה, שלא ניתן לפרט אודותיה מנסיבות מבצעיות. במטס פתיחת ההתקפה על שכונת חמד הותקפו בו בזמן 50 מטרות מהאוויר ומטרות נוספות מהיבשה, ועד כה מעל 100 תקיפות מהאוויר ומהיבשה, כך לשון התגובה.